אומר רבי יוסף כספי, אומר שכתוב ידי נשים רחמניות, לא ידי אמהות רחמניות. כי אם האמא לא מרחמת על הבן שלה, היא איבדה את האמא שבה. אם את לא מרחמת על הבן שלך, את איבדת את האמהות שלך. את כבר לא אמא, את אישה. את מרחמת על עצמך. ידי נשים רחמניות בישלו, אה? ילדיהן. אבל זה הילד שלך. תגידי, אמא. הרי הבן שלי, מה אני בשבילו? אמא שלו. בעלי הוא, אני, אשתו. כתוב לא אמא, כתוב נשים. שאמא מאבדת רחמנות לבן שלה, היא יכולה לבשל אותו. היא מרחמת על כולם, לא עליו. היא איבדה את האימהות שלה. אתם יודעים מה זה? מה זה היום ילד בא לי אחרי השיעור ואומר לי, הרב, ילד, היינו זה היה באור יהודה, איפה זה היה? בן 14 וחצי, אומר לי, או שאני אמות, או שאני אהיה יתום. אמרתי לו, למה צדיק? בן כמה? אתה אומר לי, 14 וחצי. אומר לי, הרב, או שהקדוש ברוך הוא ייקח אותי, או שיקח את אמא שלי. מה קרה? בואו ראו את זה. אומר לי, אומרת לי, אני לא אוהבת אותך, אתה לא הבן שלי. ארור היום שילדתי אותך. אומר, הרב, אני רוצה למות. או שהיא תמות. אני לא יכול לחיות ככה. אני אומר, תראה מה זה, זה אמא. התורה אומרת, את לא אמא. את אישה. ידי נשים רחמניות. בשלו בשר ילדיהן. אם את היית אמא, את לא היית מבשלת אותו. אם את היית מרגישה עליו אמא, את היית שומרת עליו. אם היית מרגישה עליו אמא, את היית מגנה עליו. אם היית מרגישה עליו אמא, בחיים לא היית מעזה להוריד ציפורים ממנו. כי אמא היא אמא רחמנית. אבל אם היא כבר לא רחמנית, אז היא אישה שמבשלת את הבן שלה.